אך נגיד שלום דוקטור קובי ברדה. שלום, צהריים טובים. שלום, מומחה לפוליטיקה אמריקאית, אוניברסיטת חיפה. שבוע לבחירות, אנחנו מתקרבים. כל יום יש איזה דרמה חדשה בארצות הברית, כל יום מישהו אומר משהו, היום זה תורו של ביידן. כל יום אנחנו באירוע חדש. אני חייב להגיד שאני פחות מתרגש, לא ממה שהיה במדיסון סקוויר גארדן ולא מהפליטת פה, או יש כאלה שאמרו שהוא עשה את זה בכוונה. אני חושב שמערכת הבחירות הזאת נסובה על דברים הרבה יותר משמעותיים מאשר פליטת פה כזו או פליטת פה אחרת, רגע, בוא כדי שנהיה מיושרים, בוא נראה את הדברים של הנשיא המכהן ואחרי זה נתחיל. בבקשה. All the Puerto Rican that I know, or Puerto Rico where I'm in my home state of Delaware, they're good, decent, honorable people. The only garbage I see floating out there is his supporters. His demonization is seen as unconscionable, and it's un-American. It's totally contrary to everything we've done, everything we've done. בדיוק. הזבל היחיד שיוצא משם. תשמע, קובי, אני מסכימה איתך שבסוף אדם לא משנה את דעתו עכשיו בגלל אמירה של ביידן, בסדר? אבל בבחירות בארצות הברית, כמו בחירות בישראל, יש רק לא, כן? זה רק כן או רק לא, תשלים את השם של המועמד. מי שיש את הסיפור הזה של רק לא טראמפ, אז אולי לא ישנה את דעתו, אבל כן לדרבן מצביעים לצאת. החוצה האמירות כאלה מדרבנות מצביעים לצאת, את אלה שחשבו להישאר בבית. אז אותו דבר, אז תגידי גם על מה שאמר אותו קומיקאי שקרא להם זבל. נכון. לכן אני מרגיש שזה לא כזה חשוב. מה שחשוב, אני חוזר משבועיים, אני עושה סרט דוקומנטרי, עברתי בחמש מתוך שבע המדינות המתנדנדות, ראיינתי 28 אנשים שהם היו scheduled ועוד מה שנקרא עוברי אורח עשרות כאלה. היה יערה רק נושא אחד שכולם דיברו איתי, נשים רגע בצד הקהילה היהודית, אם תרצה נדבר על זה אחר כך, נושא אחד בלבד, לא הגירה, לא הפלות, לא שום דבר. הנושא היחיד שכולם דיברו איתי, אינפלציה. יש לנו פחות, הדולר שלנו שווה היום פחות ממה שהוא היה בתקופה של טראמפ. אצל טראמפ היה לנו כסף פנוי לשלם למשכנתה, לטוס לחול, ללכת לאכול במסעדות. אין לנו, עשיתי שולחן עגול עם מלצרים בלס וגאס, הם מספרים לי תופעה שהדהימה אותי. הם מספרים לי שאנשים היום לא משאירים טיפ. מי שמבקר הרבה בארצות הברית יודע שממוצע זה בסביבות 20-22% טיפ. אנשים היום קמים בלי להשאיר טיפ כי אין להם איך לשלם. עכשיו בעיניי זה האסנס של כל מערכת הבחירות הזאת, וג'יימס קרוויל שהיה בשעתו היועץ של ביל קלינטון אמר במערכת הבחירות של 92, it's all about the economy stupid, והוא צודק, הוא צודק, כי כאשר אנשים באים ואומרים, אני לא מסוגל לתדלק, אני לא מסוגל לשלם על המשכנתא, אני לא מסוגל לתת חוג כדורגל לילדים, זה המוטיבציה הכי משמעותית בסופו של דבר לצאת להצביע, כאשר אנחנו מדברים בעצם על שני מועמדים שהם מוכרים לציבור האמריקאי, זאת אומרת, הם מכירים את טראמפ והם מכירים את קמלה האריס שהייתה הסגנית הנשיא. לכן זה כמו בחירה בין שתי אפשרויות, וברגע שסימנו לי בצורה, הדגישו לי עם מרקר זוהר, מה הנושא שהכי חשוב לאנשים היום בארצות הברית, שזה הנושא של הכלכלה, מפה הדרך להעריך מי ייבחר הרבה יותר קלה. בוא נגיד את זה ככה. אז בוא נדבר באמת על הקהילה היהודית. צריך להגיד, רובה בסוף עם הדמוקרטים, למרות כל מה שאנחנו רואים כעת. אסירי יערה, בואי נדבר רגע על הקהילה היהודית הדמוקרטית. 250 שנה, כמעט 250 שנה, ג'ורג' וושינגטון מוציא את המכתב המפורסם לקהילה היהודית בניופורט, והוא אומר לה, אתם תחיו פה תחת גפניכם ותחת תאנתכם. 250 שנה הקהילה היהודית בארצות הברית לא הכירה מה זה פוגרומים, לא הכירה מה זה שואה, לא הכירה מה זה חיסולים ברחוב, לא ידעה בכלל את הדבר הזה שכל הקהילות היהודיות בעולם, למעט ארצות הברית, הכירו גם הכירו. מה קרה מהשבעה לאוקטובר. מהשבעה לאוקטובר, אני שם רגע את ישראל בצד. ישראל בצד לא רלוונטית כרגע. אני מדבר על יהדות ארצות הברית. מתקיפים אותם בקמפוסים, חברים בעבודה מצנזרים אותם, הם מגלים שהשכנים שלהם מסמנים אותם, והם קמים בבוקר ובתיבת דואר שלהם יש צלב קרס. אני מצאתי קהילה יהודית מפורקת, שבורה, נמצאת בשפל, שאין דרך אחרת להגדיר אותה, הם מעידים את זה על עצמם, ולכן אני אומר, אני באמת מרגיש ממש בנוח לקבוע, ואני יכול שאני אתאה עוד שבוע, אבל אני לא מאמין שאני אצליח לטעות, שהשיא שעשה רייגן עם 38% מקולות היהודים שהצביעו לו הבחירות של 1980 הולך להישבר. אני לא יודע אם זה יהיה 40 או 45% או אולי יותר, אבל אני אומר, מצאתי קהילה יהודית שאנשים אומרים לי,
אני שם עטב כביסה על האף, ואני הולך להצביע לדונלד טראמפ. זה לא שפתאום הם אוהבים אותו, זה לא פתאום שמרגישים, כן, זה הצבעה שמגיעה ממקום של פחד, מאורחות החיים שלהם, מתחושה של אלבון, נקמה, כי היהודים בארצות הברית מצביעים כבר 100 שנה למפלגה הדמוקרטית, מאז שרוזוולט הקים את הקונספט של האוהל הגדול, קואליציית המיעוטים. היהודים היו אלה שהחזיקו את היתד של האוהל, הם הראשונים שהלכו ואספו את המאגרים לבתי הכנסת, הם הראשונים שיצאו לצעוד עם השחורים בבלק לייב מטרס, ועוד לפני 40 שנה בסלמה עם הצעדה למען האזרחים. הם אלה שעבדו למען הלהטבקים, ועכשיו כל הקהילות האלה בעטו בהם אחרי השבעה לאוקטובר מהאוהל, ביתה כואבת, צורבת, משפילה, שגם מגיעה לאיום על החיים שלהם. ולכן, אני אומר את זה באמת, אחרי גם שדיברתי עם ראשי קונפדרציות יהודיות, ואחרי שדיברתי עם אנשים שמצביעים למפלגה הדמוקרטית כל ימי חיים, ואמרו לי, תקשיב, אני לא מאמין שאני אומר לך את זה, אני הולך להצביע לטראמפ, אני מרגיש שיהדות ארצות הברית בשלה להיות הנושא המשמעותי ביותר של בחירות 2024, שזה אומר המעבר ההמוני מההזדהות האוטומטית העיוורת של המפלגה הדמוקרטית למפלגה הרפובליקנית. תשמע, קודם כל לא שמעתי הערכה כזאת עדיין, זה מפתיע אותי מאוד. אתה יכול לחזור על השיא הקודם? שוב, 40-45%, אני רוצה להזכיר שהבחירות הקודמות היה 28%. עלייה, רק כדי שנבין, יערה. בפנסילבניה יש 450 אלף יהודים, אוקיי? היא שווה 19 אלקטורים. אם טראמפ ייקח, כמו שאני מעריך, את ג'ורג'יה ואת צפון קרוליינה בגלל נזקי הסופה, שזה הייתה הפתעת אוקטובר לצורך העניין, הפתעת אוקטובר הרעה לצורך העניין של הריס, מספיק לו ה-19 אלקטורים של פנסילבניה. עכשיו, זה לא מקרי שאילון מאסק מטרגט את קהילת פיטסבורג, ששם ביקרתי, 50,000 יהודים, שלא רק ששבוע שעבר ציינו את האירוע של ה-Tree of Life, הרצח ההמוני שהיה בבית הכנסת, אלא גם לפני שבועיים סטודנטים באוניברסיטת פיטסבורג הוקו נמרצות על ידי פעילים פלסטינאים. מצאתי קהילה שנמצאת בפוסט טראומה, קהילה שקשה לה מאוד, ודיברתי עם הרבה מאוד אנשים, חלקם מובילים בתוך הקהילה. גיליתי קהילה שאומרת לי, אנחנו הולכים להצביע טראמפ. קובי, יש לך אומץ לאמר מי זוכה בבחירות? אני יכול להעריך בעדינות שזה ככל הנראה יהיה טראמפ, בעיקר בגלל שהדרך שלו לניצחון היא הכי קרובה, בהנחה והוא אכן ייקח את צפון קרוליינה ואת ג'ורג'יה, כמו שאני מאמין שהוא ייקח בגלל נזקי הסופה. מה שנשאר לו אז, הדרך שלו לניצחון זה רק פנסילבניה לבד, או שילוב של שתי מדינות שהם יעבירו מעל ה-19, אני מאמין שהוא יצליח למצוא אותם. כן. דוקטור קובי ברדה, אני אגב אתמול בלופן של שרון כאן אמרתי שטראמפ. אגב, אני רואה את אתרי האימורים, הפולימרקט שם נותן לו אחוזים מאוד מאוד גבוהים. אני, מה אני אגיד, אני על חוכמת ההמונים מסתמכת. דוקטור, זה נראה ככה. כן. דוקטור קובי ברדה, תודה.